יש לנו גם בהפך. אנחנו יכולים לראות שצדיקים, כל מה שמסביבם קדוש. רשעים, כל מה שמסביבם טמא. ידוע, דברי הבעל שם טוב הקדוש, גם הוא כתב את זה, וגם באותו לשון כתב את זה גם, כתב את זה הגאון וילנה. הרבה דברים יש להם שהם מתנבאים מסגנון אחד. הוא אומר, מה זה כתוב בפרקי אבות? שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. שואל שאלה, אני לא מבין. על מי אנחנו מדברים? על השניים האלה, נכון? מה היה צריך להיות כתוב? שניים שיושבים ואין ביניהם תורה, הרי אלו מושב לצים, הרי הם מושב לצים, הרי אלו ליצנים. מה זה הרי זה? כשאני אומר זה, אני מדבר על המקום. אומר הגר"א, דע לך. אותו אדם שהיה במקום הזה, משרה על המקום הזה השראה. אם אדם היה במקום הזה ועשה פה עבירה, אתה תגיע לשם, יהיה לך רצון לעשות עבירה. אתה תגיע למקום שצדיק היה שם, יהיה לך השראה, רצון לעשות מצווה, רצון ללמוד תורה. אז הוא אומר, הרי זה, אם הם יושבים והם ללמוד תורה, המקום הזה הוא מושב ליצים, כי המקום הזה מושך אותם לליצנות ולדבר שטויות. מביא לה לרעיון. מביא לה לרעיון, זה מטורף. זאת אומרת, רבותיי, שהאדם בכל מקום, כל מצווה שהוא עושה, הוא מושך השראה על אותו מקום. כל חס ושלום מעשה לא טוב, הוא מושך השראה רעה על אותו מקום. אז לכל מעשה יש השלכות. אז כל אחד מאיתנו צריך להבין, שכמו שכתוב גם מתן בפרקי אבות אומר, שאפילו קורות ביתו, והבניו, ועציו, הכל, של בן אדם בביתו, מעידים עליו בשעת הדין. כן? שנאמר, אבן מתקיר תזעק וחפיס מעץ יעננה. את הקירות בבית יבואו למשפט ויעידו על האדם בעולם הבא, מה אתה עשית בחדר חדרים. אם למדת תורה, הקירות ספגו תורה, אנחנו עושים חנוכת בית, אתה מחנך את הבית. זאת אומרת, הבית הזה סופג תורה, הבית הזה נהיה קדוש. הקירות קדושים. נכנס לחדר של קדוש, של אדם קדוש, לחדרו של מרן הרב עובדיה, לחדר של הרב שח עליו השלום, הרב עובדיה עליו השלום, נכנס לחדר של החזוני של עליו השלום. אתה מרגיש מקום קדוש. מרגיש קדושה. למה? הוא קידש את המקום. בר מינן, נכנס למקום של טומאה. אתה מרגיש האוויר מורעל. אתה מרגיש אוויר כבד. אתה מרגיש, לא מסתדר פה. לא נוח לך. לא נוח לך, אתה מרגיש שאתה לא קשור למקום. וזה באמת, תראו גם כן ש... יש סגולה ללבוש בגדים של צדיק, תראו, מביאים את הגלימה של בבא סאלי. מה זה? הגוף שלו קדוש, הבגדים שלו קדושים. הכלים שלו קדושים. תראו, אם קראו לך תלית של בבא סאלי, אם קראו לך סידור שלו, אם קראו לך... כל דבר שהצדיק ישתמש בו, הוא ישרה עליו קדושה. רבותיי, האדם חושב שהמעשים שהוא עושה זה סתם. אין כזה דבר מושג. המילה סתם היא סתם מילה, אין דבר סתם. כל מה שאתה עושה, זה פועל פעולה. הנה, בואו תראו. שהצדיק משרך קדושה גם על, אפילו על בעלי החיים שלו. הגמרא מספרת, הגמרא מסכת שבת אומרת, לט דן בר איניש. הוא אמר סברה כזאת, הוא אומר, זה לא בן אדם, זה לא בן אדם, זה מלאך. הגמרא אומרת על זה, אם ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. אם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. ראשונים כמלאכים. רבי פנחס בן יאיר, מה היה איתו? החמור שלו. אתה אומר, חמור של רבי פנחס בן יאיר, לא הגענו אליו. החמור של רבי פנחס בן יאיר, פעם אחת גנבו אותה, את החמור שלו, והשודדים האלה ניסו לתת לו אוכל, והוא לא אכל. למה? הוא לא אוכל משהו שהוא לא מאוסר. קולטים מה זה? החמור לא מוכן לאכול אוכל שהוא לא מאוסר. ואיך החמור יודע אם זה מאוסר או לא מאוסר? אני אתן לכם עכשיו, למי שאתם רוצים, אפילו אחד שאתם חושבים שהוא גדול בתורה היום בימינו, אוכל. ואני לא אגיד לו אם זה מוסר או לא מוסר, הוא ידע להגיד לי? איך הוא ידע? מה, הוא נביא? החמור של רבי פנחס בן יאיר עושה ככה? זה לא מוסר, אני לא אוכל. מאיפה הוא יודע? מה, השתכלה כתוב השגחה? מה? אלא החמור של רבי פנחס בן יאיר מסתכלת על זה ורואה שהדבר הזה הוא לא כשיר לאכילה מבחינה רוחנית. מבין. אז אנחנו לא הגענו לדרגה של רבי פנחס בן יאיר. כשהיא חזרה הביתה, השודדים ראו שהיא לא אוכלת, שחררו אותה, את החמור. הוא חזר הביתה, אז הוא אמר להם, תנו אוכל לענייה הזו שכבר ג' ימים לא בא אוכל לפיה. רבי פנחס בן יאיר יודע צדיק נפש בהמתו, יודע שהיא לא אכלה, כי לא תאכל אצל גנבים האוכל שלא מאוסר. הגמרא מספרת עוד במסכת תענית על רבי יוסי דמניוקרט.
אתם יודעים מה היה לרבי יוסי דמניוקרט? הוא היה קדוש עליון, והוא היה לו חמורים. חמורים שלו, הוא היה שולח אותם לעבודה, זה חמורים אוטומטיים. מה זה חמור אוטומטי? זה חמור שאתה שם לו שקל, הוא מתחיל לעבוד. ראיתם פעם דבר כזה? יש קופה על החמור, אתה שם 10 שקל, הוא עובד איתך כמה שעות, נגמר השעות, הוא הולך הביתה. פילי פלאות, מביא, לא? אתה לא שם כסף, הוא לא עובד. שם כסף, הוא מתחיל לעבוד. יופי. יום אחד, היה בן אדם אחד, הוא יודע, חמור שרבי יוסי בניוקרא, שם כסף, הוא עובד. נגמר היום, אתה עוזב את החמור, הוא הולך הביתה. הוא גמר את העבודה, אמר חמור, די, נו, הולך הביתה. חמור לא הולך. די, לא הולך. די, לא הולך. אה? מה קרה? מה מקולקל בחמור? הוא מחפש, אולי בטריות, אולי איך תדע מה הולך כאן? הוא פתאום מסתכל, הוא רואה שהוא שכח את הנעליים שלו על החמור, החמור לא לוקח גזל. הוא לקח את הנעליים מעל החמור, החמור הלך הביתה. זאת אומרת, רבותיי, תבינו שקדושי עליון נשארו קדושה על, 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 על החפצים שלהם, הגשמיים, הפשוטים, אפילו על בעלי חיים שהם טמאים, חמור. כן, יש קדושה. ולהפך, בר מינן, רבותיי, אדם בר מינן שמטמא את עצמו, אז הוא מטמא את כל הסובב לו. את הבית שלו, את הבגדים שלו, את הכלים שלו, כל סביבותיו טמאים, הבעלי חיים שסביבו. דור המבול, רבותיי, ישרה השראה של טומאה בעולם, חמת האבונות הנוראים שהם עשו, והם גרמו להשחתה של הבריאה כולה. הם גרמו להשחתה של כל הבריאה כולה. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כשאדם יודע באמת שלמעשים שלו יש השלכות, אז הוא מתמונן, אז הוא יותר חושב. אז הוא מבין את האחריות שלו. כשאני מבין שיש לי אחריות, אז אני נזהר. אני מבין, תשמע, יש משהו גדול בידיים שלי וזה מסוכן, אז אני הולך, שלמה המלך אומר, בכל העת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך יחסר. טוב, גמרא מסכת שבת אומרת, כל העת יהיו בגדיך לבנים, זה תורה, שמן על ראשך יחסר זה מצוות, בסדר. אומר, כמדומן נביא את זה בספר חובות הלבבות. אומר, מה זה? יכול להיות יהיו בגדיך הלבנים ושמן המסעי עשה. אומר, אתה רוצה להצליח בחיים שלך לא לחטוא? תראה, כך משל. אדם עכשיו הולך, נתנו לו חליפה לבנה מאוד מאוד מיוחדת. יפה מאוד ויקרה ביותר. אתם יודעים מה זה לבן. לבן זה מאוד יפה, אבל גם מאוד מאוד פגיע. כל נקודה הכי קטנה רואים. תראו, אנשים אומרים, אני קרמיקה לבנה זה יפה, אבל עזוב אותי, זה להשתעבד. כל שערה רואים על הרצפה. תן לי משהו חום, גם אם לוכלך לא רואים. לא רוצה לראות לכלוך, עזוב אותי, עד שגע אותי. לבן, זה יפה, זה בוהק, אבל מצד שני, כל קטן רואים. אומר, עכשיו, תאר לך ששמו לך חליפה כזאת שעולה 5,000 שקל, היא לבנה. שמו לך עכשיו כלי מזכוכית, או שלא מזכוכית, לא משנה, מלא שמן. ואתה צריך ללכת בזהירות, לאט לאט, שלא ישפר לך שמן על הבגדים. איך אתה תלך? איך אתה תלך? וואו, אתה... כל צעד יהיה מדוד ושקול שלא ישפך. אומר, זה הפשט. אתה רוצה להצליח בחיים? תלך על ביצים. תפחד כל רגע, אולי, שמה? ישפך השמן ותתלכלך לך החליפה. זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. שדור המבול, רבותיי, יש כאלה חושבים על התורה במושגים של פעם. דור המבול זה פעם, ודור המבול זה גם יכול להיות היום. זאת אומרת, אדם יכול להיות מהבול כל דור. השאלה, מה אתה לוקח? אם אני באמת מתבונן ומסתכל על נוח, על אברהם אבינו, על גדולי עולם, מה הם אישרו סביבם? מה הם אישרו סביבם? איזה אווירה של קדושה, איזה אווירה של יראת שמיים? אז אני נמשך אחרי הדרך הזאת. והיו עיניך רואות את מוריך, או היו עיניך רואות את חמוריך. זה אתה תחליט. יש אחד מסתכל ולוקח, חס ושלום, אנשים שהם כחמורים. שיהיו המורים שלו. שמעון המורים, סרבנים, זה המורים שלך, זה סורר ומורה. זה הדוגמה שלך. מי הרב שלך? מי הדוגמה האישית שלי לחיקוי? מודל לחיקוי כל אדם צריך שיהיה לו. אז יש אנשים שהמודל לחיקוי שלהם זה שחקני כדורגל. אנשים בר מינן, מחללי שבתות, בועלי נידות, בעלי תאוות, גאוותנים וכעסנים ובר מינן, כל תועבות שבעולם. כל מיני שחקנים. מה יש שם? זה המודל לחיקוי שלך? בגלל שהוא יודע לבעוט יפה? בגלל שהוא יודע להציג יפה בסרט? תגיד לי, אתה יודע האיש הזה מה התנהגותו? מה מעשיו? מה אתה רואה אותו? שהוא יודע להציג יפה? שהוא סופר יפה? שהוא שיפרו אותו יפה לפני הסרט? מה?
אנחנו לא מתבוננים. מי יהיה המורה דרך שלך, בן אדם? תעצור. מי הולך להיות המודל לחיקוי שלי, של בניי? מה אני נותן לבן שלי לראות? מה אני אנסה לתת לו לראות שזה יהיה המודל לחיקוי שלך? והיו עיניך רואות את מוריך. זה ילך בעקבי הצון, הוריד יותך למשכנות הרואים. אברהם, יצחק, יעקב, שבעה ושפיזין, אלאים קדישין. וואו, הסוכה. אברהם, יצחק, כל יום מורה אחר. רק לחשוב מי היו האנשים האלה. רק לחשוב מי היו האנשים האלה בכל הדורות כולם, דור דור ודורשיו, דור ודור וחכמיו, והשתבח שמו והתעלה לעד, ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים מועטים, עמד ושתלם בכל דור ודור. יפתח בדורו כשמואל בדורו, ועד דורנו אנו, מרן הרב עובדיה, והחזון איש, והבבא סאלי, והרב כדורי, והרב שטיינמן, והרב שח, מי שאתה רוצה, עליהם השלום, זכותם לגן לכל ישראל. בואי נראה איזה עמודי אש, ולהבדיל. תביט לצד השני. שם גר בן ענת. מה יש שם? מי אלה האנשים האלה? מה המוטו שלהם? מה מוביל אותם בחיים שלהם? מה מדריך אותם? כל עלי נידף שזז הם מתהפכים. איזה מוח יש להם? איזה דעה יש להם? מה קובע את הדעה שלהם? לפי מה הדעה שלהם נע ונדה? התורה שלנו, רבותיי, זה תורת אמת. הרב לא מחליט מה בא לו. הרב מחליט מה התורה אומרת לו. המחשבה שלהם היא מחשבה אמיתית. מחשבה ישרה. כי ישרים דרכי אדוני, צדיקים ילכו בם. פושעים ייכשלו בם. הפושע לוקח את אותה תורה ועושה ממנה פשיעה, הוא נופל בה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הלו. דור המבול לא היה פעם. רבותיי, מבול יש היום ברחובות ובתי כנסות ובתי משות זה תיבת נוח. אתה יוצא לרחוב, אתה רואה מבול. היום דיברתי עם אחד התלמידים בצהריים, קוראים לו דניאל בוזגלו, רבי דניאל בוזגלו, השם ישמור אותו. אמר לי, הרב, אני חושב לעצמי, אני יושב וחושב, אם לא הייתי מכיר את הרב, לא הייתי מגיע לישיבה, איפה הייתי זרוק היום? או גרוש, או זה, לא יודע מה הייתי היום. הייתי משוגע. הוא אומר לי, תראה מה התורה עשתה ממני. אתה יוצא החוצה, אתה רואה את המבול. אתה רואה את החברים, את האנשים, מה יש מהם, ואיפה אני מונח. כשתבח שמו ותעלה לאט, אתה בתוך תיבת נוח. כל שיעור תורה זה תיבת נוח, זה הצלה ממי המבול. מבול של כפירה, מבול של חטאים, מבול של עוונות. איפה? אדם נמצא בבית השם, שתבח שמו לעד, המוח שלו מתיישב. הוא מנסה לשלוט על היצרים שלו, על הרצונות שלו, על החשקים שלו, על הכעסים שלו, על ההתמרמרויות שלו. בן אדם עובד, בן אדם עובד, בן אדם מבין את המהות שלו בעולם. מבין מה מטרתו בעולם. הוא יודע שבסוף מתים, הוא יודע שמפה הוא לא ייקח שום דבר. הוא יודע שכל הנאות הן הנאות רגעיות וחולפות, וטק, נעלם. אין כלום. יושב ושוקע בתורה. תורה, רפואות תהי לשורך השיקוי לעצמותיך, יכולת דדך ירבוך בכל עת, הילד תאבים ויעלת חן, שתבח שמו ותענה לעד, אתה ממלא את עצמך במילוי שאין לו סוף, מילוי שאין בתוכו כל מיני תחכים ומזימות, שקט, שלווה, אין מרדפים, אין תחרויות, יש, יכול להיות תחרויות גם בתוך התורה בר מינן, יכול להיות בתוך התורה, ודאי יצרה בא לבית המדרש, ודאי גם שם יכול להיות גם תחרויות של בר מינן, של כבוד וגאווה ובר מינן. ושזה יש תורה שאדם ילמד גם את המוסר שבה. וזה מה שאומר הגאון מווילנה, אמרתי לכם זה כמה וכמה פעמים. הגאון מווילנה אומר, ירוב כמה טל לקחי תזל קטל נמרתי. אומר הגאון מווילנה, מה זה תזל קטל נמרתי? אומר הגאון מווילנה, תזל קטל נמרתי, הטל והגשם מגדלים. מה מגדל? אומר הגאון מווילנה, דע לך, יש אנשים לומדים תורה, הוא חושב אני אלמד תורה, והתורה תשנה אותי. אומר, אתה התבלבלת, זה טוב שאתה לומד תורה, אבל בד בבד עם התורה אתה חייב לעסוק בתיקון המידות שלך. איך כתוב שם? סור מרע ועשה טוב. קודם כל סור מרע, אחרי זה עשה טוב. אתה רוצה לשתול גינה, אתה לא יכול לשתול על הקוצים והברקנים ועל היבלית ועל המחיה ועל הכלכלה. איך לנקש? אחר כך לא יגדל, הכל... כל העשב הזה יש לו טבע שהוא חונק את הצמח, חונק אותו, נכנס לו בתוך השורשים, הוא לוקח לו את כל המים, הוא הורג אותו. מי שמכיר קצת גינות יודע מה הולך. אם אתה לא תנקש את העשבים, אוי ואבוי, הם משחיתים. אומר הגאון מבין, נדע לך. אדם שלא ינקש את העשבים שבקיר בו, לא די שהוא לא ילמד, הוא ילמד תורה וזה לא יוריד לו את העשבים, אלא התורה נמשלה למים, או כל צמא לכו למים. וממילא, אם יש בו עשבים, כשהוא ילמד תורה, התורה תגדל את העשבים שבו. התורה תגדל את המידות הרעות שלו. זאת אומרת, אם יהיו לו מידות רעות כזה גודל, הוא ילמד תורה, הם יהיו כזה גודל.
זאת אומרת, לפעמים אדם שואל, איך זה יכול להיות שהוא לומד תורה ומתנהג ככה? הלו, בגלל שהוא לומד תורה הוא נהיה פרא אדם. כי הוא לא עובד על המידות שלו. הוא לא מבין שבמקום שהוא נמצא, שהוא לומד תורה, זה הכי מסוכן בעולם. המידות שלו גדלות. אם הן טובות, הן גדלות הטובות. ואם לא, גדלות הרעות. לכן מה צריך לעשות? שלא יהיה לך קושיות. אל תגיד, תשמע, הוא לומד תורה, למה הוא מתנהג ככה, הוא מדבר בצורה כזאת. הוא לא עובד על המידות שלו. הרבת לי בהם קו חומתין. הגמרא אומרת, מי שיש לו תורה ויראת שמיים, אז זה טוב מאוד. אבל אם יש לו תורה ואין לו יראת שמיים, משל למה הדבר דומה? לאדם שאומר לחברו, עלה לי קור של חיטים לגג. קור זה מידה. כן? תעלה לי מידה של חיטים לגג, נגיד 10 קילו. טוב, הוא מעלה לו את זה לגג, אומר לו, הרבת לי בהם קו חומתין? קו חומתון זה סוג של עפר. העפר הזה ששמים אותו, הוא מרחיק מזיקים ועכברים. אומר לו, שמת לי שם קו חומתון? שלא יבוא עכברים יאכלו את זה? אז הוא אומר לו, לא. הוא אומר, מוטב שלא העלית אותם בכלל. למה? במילא יאכלו את זה עכברים, בשביל מה עבדת? אומרת הגמרא, זה בדיוק אותו דבר. מי שיש לו יראת תורה ואין לו יראת שמיים, במילא שאין לו יראת שמיים, זה יאכל לו את כל התורה שלו, יאבד את הכל. צריכים לדעת, אחים יקרים, שהעבודה שלנו היא צריכה להיות מבית ומחוץ. יודעים, אצל תנוח כתוב, מבית ומחוץ בכופר. מבית ומחוץ בכופר. אצלנו זה צריך להיות, מבית ומחוץ תצפנו, במה לצפות אותו? זהב, צריך להיות מצופה. מצופה מבית ומחוץ. גם בפנים, גם בחוץ. תוכו כברו. שיהיה גם החוץ, גם הבפנים של האדם, התוך שלו, כמו החוץ שלו. אמרתי, מבית ומחוץ בכופר, אז היה פעם אחד הגדולים. אני לא זוכר מי זה היה, סיפר את זה פעם הרב שבדרון עליו שלו. אז הוא אומר, הוא היה בחוץ לארץ. אז היה שם איזה רבי. אתם יודעים מה זה רבי? ערבי, זה ערבי. זה הרפורמים האלה. אז הוא קורא לרב. אומר לו, בוא תראה. הוא מראה לו את הבית כנסת שבנו הרפורמים. אתם יודעים מה כתוב על הדל של הרפורמים? סגור רגל לחגים. אין, זה הבית כנסת שלהם. אז, אז הוא בא, מראה לו את הבית כנסת, מפואר. אז הרב עושה... וואי, וואי, הוא מבסוט. אהבת? מדהים, מדהים. יו, יו, יו. אומר לו, מה? הוא מתפלא שהרב. אומר לו, תשמע, זה ממש כמו תיבת נוח. עכשיו כאילו תיבת נוח. הוא אומר לו, זה מבית ומחוץ בכופר. גם בחוץ כפירה, גם בפנים כפירה. הכל כפירה פה. מלא כפירה, הכל כפירה פה. בברח. שכל אחד יבין, רבותיי, השאלה במה מצפים את זה. האם זה מבית ומחוץ בכופר, זה מלא כפירה, או שבאמת אני מצופה מבית ומחוץ באמת בתורה ויראת שמיים. דע לך, כשאתה קדוש, כל מה שמסביבך אני מתקדש. חס ושלום, להפך, להפך. לכן, רבותיי, כשאנחנו לומדים את פרשת נוח, זה לא, לקרוא היה פעם פרשת נוח. לא. מה אני לומד את זה לחיים שלי? כמו שאומר הבעל שם טוב, שכל התורה מדברת בגוף אחד. התורה מדברת עליי. אצלי בתוך תוכי עכשיו יש דור הפלגה. כל אחד מאיתנו. כל אחד בתוך חי יש דור המבול. תוכחה יש את נוח, תוכחה יש את אברהם אבינו, תוכחה יש את יצחק, תוכחה יש את ישמעאל, תוכחה יש את עשיו, תוכחה יש את יעקב, המלחמה היא קשת ביניהם. מה אני אמור לעשות? את מי להשליט על מי? למי לתת את כוח השלטון? עכשיו העבודה שלך מתחילה בן אדם. שאתה תתבונן, ואתה תחשוב, ואתה תדע מה מטרת החיים שלך. איך אומר המסילת ישרים, רבותיי, זה המילים הראשונות שלו, זה המפתח לחיים. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. אני חושב שמי שהולך עם המשפט הזה כל היום, הוא נהיה אדמו"ר. יסוד החסידות, זה היסוד של החסידות. והשורש של העבודה התמימה, שיתברר ויתאמת. הסברתי לכם כבר כמה פעמים מה זה יסוד ומה זה שורש. יש כאלה חושבים, הרמח"ל רצה לכתוב ראשי תיבות, י' כ' ו' כיסוד החסידות בשורש העבודה. יפה מאוד, זה מאוד יפה לעשות גימטריות, הוא יכל לעשות כל הספר, ספר של גימטריות. נכון, ראש דברך אמת, אבל הוא רצה להגיד לך פה מילים, מה זה יסוד החסידות בשורש העבודה? למה משתמש בשתי מילים? יסוד ושורש. יש הבדל בין יסודות לבין שורשים. יסוד זה היסודות ששמים לבניין, שהבניין יעמוד עליהם. אבל היסוד שמת פעם אחת, נגמר. שורש זה משהו שמצמיח. יסוד החסידות, היסוד של החסידות שהחסידות נושענת עליו, והשורש שמצמיח את כל העבודה, אתה יודע מה זה? שיתברר ויתאמת.
מישהו יודע מה ההבדל בין התברר להתאמת? עוד פעם, או שתי מילים נרדפות סתם? מה זה, איזה מישהו שחיבר שיר בשביל שיהיה לו חרוזים? לא. שיתברר והתאמת. יש הבדל בין התברר להתאמת. רבותיי, להרבה מאיתנו התברר. הרבה אנשים התברר להם. כולם ברור להם, כמעט רוב בני האדם, ברור להם שצריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. מה, הקדוש ברוך הוא? כפר עליו? תבח שמו, אני מת על הקדוש ברוך הוא. אל תמות על הקדוש ברוך הוא, תחיה על הקדוש ברוך הוא, למה אתה מת? אתה שומר שבת? אני לא בקטע. אז איך אתה מת על הקדוש ברוך הוא? אולי אתה חייב מיטה אצל הקדוש ברוך הוא. מה עובר איתך? מה עם טהרת משפחה? לא בקטע. מה עם ברכות? לא בקטע. מה עם תפילין? אז באיזה קטע אתה? איפה אתה בדיוק בקטע? לא, אני אוהב אותו. אתה יודע, פה בפנים אוהב אותו מאוד. מה בלבולי המוח האלה? מה בלבולי המוח הללו, ידידים? התברר לו, הוא בטוח. מה קרה לך, תורה הזה? זה אחד הדברים המופלאים וקודש, ואני מנשק את הספר, והוא יראה, צריך לנסת ספר תורה, יצור את האוטו, ישאיר אותו דלוק, והוא ירוץ לספר, והוא ירקוד. הוא יקנה את הספר, והוא ילך איתו, והוא יקנה פתיחת אחד, והוא יקנה רימונים, והוא יקנה טענים, והוא יקנה מה שאתה רוצה. הכל בסדר. אבל עוד פעם, אני שואל אותך שאלה. איך זה? רבותיי, זה לא פרדוקס בכלל, תדעו לכם. יש התברר ויש התאמת. ברור לו שזה ככה, אבל עדיין זה לא התאמת לו. הוא לא הביא את זה לידי אימות עם עצמו, שזה אמת לאמיתה, שכך צריך לעשות. ברור לי שזה ככה, אבל עדיין לא. אומר הרמח"ל, דע לך, זה לא מספיק התברר. והתאמת אצל האדם. אתם יודעים איך מאמתים? אותי ידרושו יום-יום. ברגע שאני לומד, ועוד פעם לומד, ועוד פעם חוזר, ועוד פעם מכניס את זה לתוך האיברים, זה נהיה חלק מהמהות שלי. דעו לכם רבותיי, שאת קניין התורה לא קונים מהלימוד הראשוני, גם לעניין ידיעת התורה, וגם לעניין יישום התורה. אחד שילמד גמרא פעם אחת, הוא לא יודע את הגמרא, הוא קרא אותה. לא קוראים לזה למד גמרא, קרא גמרא. שכאלה הולכים לומדים דף היומי. גמרתי מסכת חולין. עכשיו הם לומדים נידה. גמרתי נידה. אתם יודעים מה זה מסכת נידה? אתה רואה שם אנשים, בעלי בתים, כל הכבוד להם. גמרת את מסכת נידה. אני יכול לבחון אותך קצת? תסביר לי דף אחד, אתה יודע? לא חס ושלום שאני בא לרדת על מישהו. אני רק רוצה לומר, רבותיי, יש כאלה שחושבים שאני לומד פעם אחת, אני למדתי. 4 פעמים, רק חזרה 4 פעמים, זה בשביל ההבנה. בשביל לזכור זה 40 פעם, מינימום. ככה הגמרא אומרת. שזה תראו תמיד בגמרא, רש"י. יש לך למעלה, ברש"י ותוספות 4 שורות עליונות. שהם מעל, ואחרי זה נהיה צער. למה תמיד 4 שורות? תגיד לך 4 פעמים, כי תחזור קודם כל בשביל להבין. הבנה זה 4 פעמים. חזרה בשביל לזכור זה 40 פעם, כנגד 40 יום שניתנה בתורה. כך כתוב. יש כאלה שהיו לומדים 100 פעם. 100 פעם, והגמרא אומרת, 101, זה וואה וואה. מרן הרב עובדיה, מסופר עליו, שהוא סיפר ש... כן, שעד גיל 50 הוא למד מסכת שבת 600 פעם. 600 פעם? אני מבטיח לכם שאם רק תקראו את מסכת שבת 600 פעם, אני לא יודע מתי תגמרו את זה. זה 157 דף. כל דף, דף. עם מלא בשר, מלא... 600 פעם! מסתם עד שנפטר עשה את זה כבר 1200. זה לא נתפס בשכל אנוש, זה מטורף. אבל אתם מבינים, על מה אני מדבר? זה משהו ש... זה היה... קיים חיינו, זה היה המציאות של החיים. אז החזרה היא מקנה לאדם ידע, אוקיי, אבל החזרה מקנה לאדם גם, חזרה מקנה לאדם גם יישום. אדם למד תיאוריה. תגידו לי רבותיי, מי ראיתם בחיים שלכם שמקיים את התיאוריה שהוא למד בנהיגה? רק גדולי הדור. אנשים בשבילם כל תמרור הוא המלצה בלבד. אתם יודעים למה עושים נהיגה מונעת? כשאנשים חוזרים משם, אני מדבר על אנשים נורמליים, הם מרגישים אחרת, כי החיו להם את זה. תביא לי רק שנייה ספר מסילת ישרים, הרב אדיר, שנייה אחת. אני רוצה לקרוא לכם משהו שלא תחשבו שאני ממציא את זה מהראש שלי, כי יש כאלה חושבים שאני כזה גאון, שאני יכול להמציא כאלה דברים יפים מהראש, אבל אני עדיין לא נהייתי כזה גאון. אבל זה ייקח הרבה שנים להגיע לזה, ואני לא יודע אם בכלל בגלגול הזה זה אפשרי. אני רוצה להגיד לכם מה כותב הרמח"ל. שנייה, אני אקרא לכם, תראו מה הוא כותב פה, הרמח"ל, במסילת ישרים. בהקדמה שלו, תשמעו מילים, אני אומר לכם רבותיי, זה
זה לא יאומן כי יסופר. הוא אומר ככה. תביא שנייה בבקשה את המשקפיים, הרב רון. אני כבר נהיה את הסבא דה משפטים. אני רואה משקפיים. אני רואה זבובים על הדף, אני לא מבין מאיפה הם באו. או, יופי. אומר הרב, תקשיבו טוב למילים שלו. אמר המחבר, תשבו, הקדמה מפחידה של אדם, אחד הענקים שקמו בעולם. החיבור הזה לא חיברתי ללמד לבני האדם את אשר לא ידעו. אתה יכול לקרוא את הספר שלי, אומר, אתה לא תמצא שום חידוש. אלא להזכירם את הידוע להם כבר ומפורסם אצלם פרסום גדול. זה מה שהוא אמר. התברר והתאמת. מפורסם אצלך, אבל זה עוד לא התאמת אצלך. כי לא תמצא ברוב דברי אלא דברים שרוב בני האדם יודעים אותם. ולא מסתפקים בהם כלל, זה פשוט להם. אלא שכפי רוב פרסומם, תראו מה זה המילים האלה. וכנגד מה שעמיתם גלויה לכל, כך העלה מהם מצוי מאוד והשיחה רבה. שמעתם? כמו שאתה יודע אותם כל כך ברור, מרוב שזה ברור לך, אז אתה לא מתייחס לזה. על כן אין התועלת, תקשיבו עכשיו למילים, שאמרתי לכם כרגע. על כן אין התועלת, הנלקט מזה הספר, יוצא מן הקריאה בו פעם אחת. תקרא את זה פעם אחת, אומר חבל על הזמן. כי כבר אפשר שלא ימצא הקורא בשכלו חידושים אחר קריאתו שלא היו בו לפני קריאתו אלא מעט. בוא הנה כל הספר הזה קראתי אותו, התחדש לי אולי 2-3, בוא נסגור אותו. אמר לא, כי יזכרו לו הדבר, אמר מה? אבל התועלת יצא מן החזרה עליו וההתמדה. שאתה תחזור ותחזור ותחזור. למה? כי יזכרו לו הדברים האלה הנשכחים מבני האדם בטבע. הטבע שלנו, לשכוח את המחויבויות שלנו. זה טבע של אדם. לשכוח את המחויבויות שלו. וישים אל ליבו חובתו אשר הוא מתעלם ממנה. ותראה, אם תתבונן בהווה ברוב העולם, כי רוב אנשי השכל, המהיר והפיקחים והחריפים, ישים רוב התבוננם והסתכלותם בדקות החוכמות ועומק העיונים, איש איש כפי נטיית שכלו וחשקו הטבעי. כאן הוא ממשיך עוד הרבה. אבל מה הוא אומר? אנשים לא אוהבים ללמוד מוסר. זה ההמשך שלו. הוא אומר, אני יודע את זה, מה מחדש לי? הוא אומר, וזה הטעות שלך, אז מה אתה יודע? העניין לא לדעת, העניין לחזור, ולחזור, ולחזור, ולחזור. לאט לאט זה קונה אצלך שביטה במוח. המוח שלך מקבל תמונה, כשאתה רואה משהו, אתה אומר, בוא הנה, זה לא טוב. בוא הנה, זה לא מתאים. בוא הנה, זה לא ראוי. בוא הנה, זה אסור. בוא הנה, ככה לא מתנהגים. בוא הנה, פה אני חייב לבלום, פה אני חייב לעצור. נכון שאני צודק, אבל זה לא מתאים. יש פה חילול השם. יש לך פתאום כוח שליטה. יש לך פתאום כוח שליטה. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, אדם שילך עכשיו וילמד שיטת לוחמה כזו או אחרת, ג'או ג'יצו, קונג פו, פו פו פו, לא יודע מה הוא ילמד. ילך ילמד. אם הוא לא יחזור על התרגילים, אני אמרתי לכם פעם, הרי אדם שלומד את כל השיטות לוחמה האלה, אתם יודעים, זה יפה מאוד בתוך הזירה עם עם המאסטר, עם כל החברים שנלחמים איתך שם, והם איתך חברים לשטח, חברים למה שנקרא, חברים ל... בסדר, הכל בסדר. אז שם אתה באמת נלחם עם כל השיטות. רבותיי, הוא יוצא החוצה, מישהו רב איתו, אתם יודעים איך הוא רב? איפה, שכחת הכל? הכל נאבד. אתם יודעים כמה שנים לוקח לבן אדם להפוך להיות באמת משהו שזה נהיה חלק מהאישיות שלו? באמת, שהוא באמת השתמש במה שהוא למד? שנים! אתם יודעים, במנזרים בשאולין, בסין, אתם יודעים, מגדלים אותם על טהרת הטומאה. אפשר להגיד טהרת הטומאה. על טומאת הטומאה, שמגיל קטן הם עושים אותם, שהם כבר הופכים להיות, שהגוף שלהם כבר חי לפי זה. הוא כל כולו נהיה קפיץ של קונג פו. זה משהו שצריך להיטמע בעצמות. זאת אומרת, לימוד זה לא משהו של ידע, זה משהו של החדרה פנימה. זה מה שנקרא תורה. תורה מלשון הוראה, או תורה הופכת להיות, בשביל זה חז"ל אומרים שתלמיד חכם נקרא בן תורה. אתם שמעתם פעם אחד שעובד בעצים, שהוא נגר, קוראים לו בן עץ? אחד עובד בזגוגיות, בן זגוגית. אחד שעובד עם כלבים, קוראים לו בן כלב. אני עוד לא שמעתי, נכון? לא שמעתם. עובד עם סוסים, בן סוס, חן על זה הדרך. אני עוד לא שמעתי. היחידי בעולם שקוראים לו בן תורה, אחד שעובד השם. למה?
כי כמו שאמא נותנת צורה לבן שלה שהוא נהיה דומה לה, אדם שלומד תורה הוא מקבל צורה של תורה. רבותיי, ראיתם את מרן הרב עובדיה, אתם ראיתם ספר תורה וזה לא בדיחה. ראיתם את הרב שח, אתה רואה ספר תורה הולך ברחוב. ראית גדולי עולם הולכים, אתה רואה ספר תורה הולך. רבותיי, זה לא בדיחה. והגמרא אומרת יותר מזה. אנה בבלי טיפשי, הבבלים הם טיפשים. למה? דאבו קמו מקמי ספר תורה. אומרים ספר תורה הם עומדים, אבל כשהם רואים תלמיד חכם, מקמי צובה ברבנן, הם לא עומדים. זאת אומרת, הם טיפשים, למה? זה ספר תורה חי. התלמיד חכם זה ספר תורה חי. למה? נכתוב ספר תורה, אתמול ברוך השם זכינו להכניס לפה ספר תורה בסייעתא דשמיא. נכתוב ספר תורה, הוא יושב, כותב, מי יודע אפילו מה היה בראש שלו באותו שעה, של אותו סופר. אם לא ירא שמיים ולא מקדש את עצמו ולא טובל במקווה ולא מקדש את עצמו, מי יודע מה הוא חשב באותו שעה. יש כאלה סופרים בעוונותינו הרבים שיושבים ושומעים שירים, שירי אגבים, שירים של אהבה וכותבים, כותבים. יושבים חסיים קצרות, בלי גופייה, בלי חולצה, סוסים, הוא עושה מזה מסחר. אתה יודע מי כתב? אתה לא יודע מה הולך. אנחנו תמיד בודקים, נראות סופר ירא שמיים. אבל השם ירא ללבב, מה אנחנו יודעים? אנחנו בודקים עד מקום שידנו מגעת. אז ספר תורה הוא כתב, יופי. אז ספר תורה באחד. אבל אתם יודעים מה זה לכתוב ספר תורה? על ליבה מכתובנה, שהספר תורה כתוב עליי. הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי, שאני הופך את עצמי לספר תורה, אני מקיים את התורה ואני נהפך כביכול לחתיכה של תורה. זה כבר עבודה הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה מלכתוב ספר תורה. זה מלחמה של יום-יום עד זיבולה בתריתה, עד הכיסוי השני בקבר. מלחמה אינסופית. מה יותר גדול? מה השאלה בכלל? כי שם רבותיי הכתיבה לא מספיק לכתוב פעם אחת. צריך כל יום לכתוב ולכתוב. מה זה הכתיבה? כתוב שהלשון זה קולמוס הלב. אז אני לומד עם הלשון שלי, ונהיה קולמוס של הלב, ונכתב לי על הלב, ונכתב לי על הלב, ונכתב לי על הלב, ונכתב לי על הלב. בסוף רבותיי זה מקבל כזו עוצמה שפתאום אני נהיה והפכת לאיש אחר. לכן אני אומר, אחים יקרים, דור המבול זה לא סיסמה. דור המבול זה לא איזה משהו שהיה פעם. רבותיי, דור המבול, נוח זה לא משהו שהיה פעם. אברהם זה לא משהו שהיה פעם. עכשיו, ברגע הזה, רבותיי, מתחולל אצל כל אחד ואיתנו מלחמה בין אנשי דור הפלגה לאנשים הטובים שחיו באותו הדור. בין אנשי דור המבול לבין נוח ובניו הצדיקים, בין אברהם אבינו לבין כל הדור שלו שהיו עובדים עבודה זרה. כל הזמן המלחמה הזאת בפנים אצלנו מתרחשת, רבותיי, רגע, רגע, שעה, שעה. ואתה יכול לקדש את עצמך ולקדש את כל הסובב אותך, כמו שאמרנו בתחילת הדברים. ואתה יכול חלילה בר מינן להפך, להפוך את כל מה שמסביבך בר מינן להשם יצילנו. ומה זה תלוי? איפה המוח שלך יהיה מונח? מה קובע איפה המוח יהיה מונח? הלימוד תורה שלנו. והחזרה וההתמדה, כמו שכותב במסילת ישרים. שיהיה לי חזרה והתמדה, וחזרה והתמדה. הקדוש ברוך הוא צריך לתת לנוח, אני אשאל אתכם שאלה. לא מספיק שהקדוש ברוך הוא ייתן לנוח להגיד לדור המבול שבועיים שהוא מביא עוד פעם מבול לעולם? מה צריך 120 שנה? עוד 120 שנה לקדוח לך בראש. הולך לבוא מבול, הולך לבוא מבול, הולך לבוא מבול, הולך לבוא מבול. לא הבנת מבול, הולך לבוא מבול. לא הבנת מבול, הולך לבוא מבול. מבול, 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 מבול. אומר לך כל הזמן. בסוף זה ייכנס. אבל אפילו זה לא עזר להם. אני שואל שאלה, ולמה? איך זה יכול להיות? הרי אמרנו שכשחוזרים על דבר הרבה פעמים ודנים בו, אז הוא מסתדר, לא? אתם יודעים מה התשובה? ליצנות אחת דוחה מאה תוכחות. מה הם באים אומרים לו? שוגע, אתם מאמינים בשטויות שלו? אפילו אם אחד מתחיל לתפוס, שוגע את הדוס הזה. רבותיי, אדם יכול לשמוע דרשה. פצצת הטוב, אחד זרק שטות אחת, הרס את כל הדרשה. כל ההתלהבות וכל הרושם נפל. כיבוי אורות. משוגע אחד. רבותיי, עם ישראל יוצא ממצרים. עוצמה שאין כמוה. מי זאת עולה מן המדבר? יוצאים ממצרים. קריאת ים סוף. כל המכות שהיו במצרים. שמו עמים רגזו, חילך זכה זו שווה פלה, שתזדי ולו אלפי אדום. בא עמלק, קירר את האמבטיה. חזל אומרים, רבותיי, אם עמלק לא בא על ישראל, עד היום כל עם ואומה ולשון שרואים יהודי עושים ככה. לא, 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 אתה יהודי, אל תהרוג אותי, לא, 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 ככה. אבל עמלק קירר את האמבטיה. בשאל עמלק למה הדבר דומה לאמבטיה אותה אחת, שכולם פחדו להיכנס ממנה, ובא שוטה אחד וקפץ פנימה, קירר את האמבטיה. לא שבאמת קירר אותה. בעיני הבריאות, הנה הוא נכנס, יש תקדים, גם אני אחריו. ליצן אחד רבותיי הורס הכל. אז פנים אחד הורס הכל,
לגרום לכולם לעשות מעשה איסור, ולהבדיל גם להפך. נחשון בין המנדב הראשון שקפץ לי ים סוף, או גורם לכולם להיכנס פנימה. יש נחשון ויש נחשול. תלוי מי אתה. אתה יכול להיות נחשון, אתה יכול להיות נחשול, אותו שמכשיל את כל הציבור. מה אתה מחליט? בחירה ביד האדם. הנה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, ובחרת אומר כאן שבחור מציע לך, בחיים. הבחירה היא שלנו. הבחירה בידו של כל אדם ואדם לבחור בטוב. להחליט החלטה נחושה, אני רוצה ללכת עם הקדוש ברוך הוא. אני בוחר בתורה. אני בוחר במצוות. אני בוחר בקדושה. אני בז לרע. אני בז לכל התומה. אני מתרחק מכל דבר שבתומה. ובד בבד עם זה ודאי רבותיי חייבים גם כן הרבה תפילה. לקדוש ברוך שיציל אותנו. הניסיונות קשים, ניסיונות קשים ומרים, בפרט למי שיוצא מבית המדרש, הולך לעבודה, יוצא לרחוב, מסתובב. ניסיונות הם קשים ומרים. אדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. שטות אחת, שנייה אחת, בום, אתה יכול ליפול בר מינן בעבירות הקשות ביותר של אשת איש אפילו. בר מינן, הדור שלנו, השם יצילנו. זה לא כמו פעם, דור פרוץ. שם ירחם, היום בר מינן תובעות בפה, דברים שפעם בן אדם היה צריך, אני אומר לכם, אני אומר לכם, לפני 40 שנה, 35 שנה, אני אומר לכם, חילוני בשביל להתחיל עם בחורה, היה צריך להפוך את העולם, שתסתכל עליו בכלל, היה כזה כבוד וכזה בושה, יכלת לפנות לבחורה לקבל סתירה, מפה לך את הפרצוף. היום היא מתחילה איתו, לוקחת, משוגעים היום, רבותיי, עולם מטורף, עזוי, עזוי, עזוי. אתם לא מבינים כמה אנשים ישבו איתי פה במשרד וסיפרו לי שנופלים עם יש עתיד והוא לא יודע איך לצאת מזה. מביל, מביל, מביל. אני אומר לכם, אני יושב, אני ריבונו של העולם. כמה תודה אני צריך להגיד לך שאני לא זרוק שם במקומות הללו? פחד אימים, פחד אימים. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, המבול, הם רואים פה מצעדי גאווה וכל מיני משוגעים כאלה ואחרים, ועוד מתגאים בשטויות האלה. רבותיי, גם היום המבול נמצא, והמחבולים נמצאים, והכל מסביבנו ככה. ויש תיבת נוח, וצריך פשוט לדעת להיכנס לתיבה, ופשוט להיכנס ולסגור השם בעדו. שאין לך מה לעשות בחוץ, תברח משם. ההכרח לא ישובח ולא יגונה. חייב לצאת? אוקיי. סתם ללכת, רבותיי, להסתובב בחוצות קריה, להגיע למקומות, דעו לכם, זה פחם. זה נפילות. השם יצילנו. ועוד דבר. תמיד דיסטנס הוא יהיה טוב בין איש לאישה. חייב, לפי ההלכה. לא שואלים בשלום אישה. יש הרבה אנשים לא מבינים את זה. מה שלומך? מה אתה שואל מה שלומך? אסור לשאול אישה מה שלומך. אמא שלך, תשאל אותה מה שלומך. אחותך, תשאל אותה מה שלומך. אחותך, דודה שלך, בסדר? אישה, מה שלומך? איך את מרגישה? מה קורה? מה נשמע? מה חדש? מה ישן? איך הביתה? מה אתה? רוצה קפה? רוצה קקאו? אתה רוצה קפה? מה אתה? מה אתה משוגע? רבותיי, זה דברים שבשנייה מתלקחים. שלמה המלך אומר, יחטא איש בגחלים. הוא יחטא בגחלים, יש מצב שהוא לא... מה אתה עושה? אתה מתעסק עם אש, אתה אומר אחר כך למה נשרף. הלו, תפוס מרחק. תפוס מרחק. להרחיקך מאישה זרה, מראה החיליקה. תברח. תברח. תדע לך, אח יקר. תדע לך, זה יוביל אותך למצבים. עכשיו זה נראה מתוק. אחרי זה שתרצה להתנתק, וזה לך כזה קשה, מצד אחד אתה כל כך... קשה לך להתנתק מצד שני, אתה מבין שזה כל כך לא טוב, ואתה נקרא בשתי עולמות, ואתה לא מצליח, כי אתה קשוק כמו כלב. נורא והיום, אז למה? למה להיכנס למקום שאתה לא יודע איך יוצאים ממנו? בשביל מה? כל אחד מאיתנו, רבותיי, ידע. צריך להקדים רפואה למכה. לא לתת למכה להתקרב אליי. לא ליפול ואחרי זה לראות איך קמים. לראות איך אני אפילו לא מגיע למצב של האזור של הנפילה. אני רוצה בזה לסיים לכם ולומר לכם עוד פעם, אמרתי לכם את זה הרבה פעמים, ואמרתי, אומר הרמח"ל שצריך לחזור על הדברים. אומר בעל התניא, יש לי קושייה גדולה, תקשיבו טוב, בעל התניא. משנור זלמן מלד, יענה כזה. הוא שואל, אני לא מבין. הרי קיימה לה, הגמרא במסכת סוטה, אומרת, שאין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח שטות. זאת אומרת שמי שחוטא מה הוא? מזרוב, משוגע. נכון? יופי. אתם יודעים, היום מישהו שרוצים להוציא אותו זכאי, מה אומרים? הוא לא קשיר למשפט. הוא קוקו. היום זה נהיה שיטה, מי שרוצים לשחרר אותו, קוקו, יפה מאוד. רבותיי, בשמיים, מי ששוטה, חירש, שוטה וקטן, אפשר לדון אותם. שואל בעל התניא, איך נותנים לאדם עונש על עבירה, בו בזמן שכשהוא עשה עבירה הוא היה שוטה. איזה קושייה. כולם שעשו עבירה הם היו שוטים. כי אם לא היית שוטה, לא היית עושה עבירה, מי שנורמלי לא עושה עבירות. אתם יודעים מה התשובה שלו? אתה צודק, הקדוש ברוך הוא לא מעניש על עבירות. איזה כיף, באמת? איזה יופי, חופש הגדול? לא, אח שלי.
אומר בעל התניא, יש עונש לא על העבירה. אתה יודע על מה העונש? למה הגעת לאזור של העבירה? זה שעשית עבירה, זה כבר אפשר לדון אותך, כי אתה שותה. למה הגעת לאזור של העבירה? הלכת לשם, אברהם, אל תלך לשם, יבוא זאב, יאכל אותך, מה? הלכת? אכלת אותה. פה אתה תקבל עונש. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה. בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוק השביעים בישיבת עץ חיים. ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט, karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.